בספר ליקוטי עצות של רבנו אומר, טוב שאדם ירגיל את עצמו לתת פדיון מדי פעם בפעם, ועל ידי זה מבטל גזרות ודינים בבית. אמנם הצדקה שאנחנו נותנים לפעמים נראה בעינינו זה לא הרבה כסף, אבל אומר רבנו, כל אחד לפי יכולתו, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון את ליבו להבינו שבשמיים. כשאדם משתדל מאוד בנתינת צדקה שמהווה פדיון נפש, על ידי זה מבטל מעליו גזרות ודינים. הגמרא במסכת שבת מספרת שאמרו לרבי עקיבא שעתידה ביתו למות בליל חופתה. הוא הלך לבקר אותה למחרת, והוא ראה שברוך השם היא בריאה ושלמה והכל בסדר. שאל אותה רבי עקיבא, מה עשית בחתונה? איזה מעשה טוב שאת זוכרת שאת עשית בחתונה? אמרה לו, כן, נתתי ארוחה לעני שהגיעה ואף אחד לא שם לב אליו, מהשמחה שהייתה שם, אף אחד לא שם לב. אמר לה רבי עקיבא, בזכות אותה סעודה שנתת לעני, ניצלו חייך. אנחנו רואים, נתת סעודה לעני זה דבר מאוד יפה, אבל זה לא להפוך עולמות, זה לא דבר גדול. העניין של הפדיון שפועל זה לאו דווקא בדבר גדול. כל התעוררות וכל נתינה של האדם מבטל מעליו גזרות ודינים. לכן אומר רבנו, ואפילו כשאין לו שום חולה ושום צער בתוך ביתו, טוב לעשות פדיונות בכל פעם, כדי שלא יבוא לידי צער וחולאים חס ושלום. וכן הנוהגים הקשרים במדינה שלנו. רבנו אומר, לא לחכות שיהיה צרות ואז לתת פדיון. על ידי שאדם נוהג מדי פעם בפעם לתת פדיון, על ידי זה הוא מונע איסורים וגזרות חס ושלום של לא טובות שיגיעו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.